דו בפרשה, ואתחנן, כבד את אביך ואת אמך. כאשר ציווך אדוני אלוהיך, למען יאריכון ימיך, ולמען ייטב לך, על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. אומר הבורא עולם, כבד את אביך ואת אמך. אף על פי שהמצווה הזאת היא מצווה שהיא הגיונית. אדם שנותנים לו לשתות כוס מים והוא צמא, הוא אומר תודה רבה על המים. בן אדם שאמא שלו הביאה אותו לעולם עד שנהיה כמו קרנף, ואבא שלו גידל אותו והכיל אותו והשקו אותו ודאגו לו ולקחו אותו לקופת חולים שכאב לו פה וכאב לו שם, ורדפו אחריו, וכמה דאגו לו, וכמה לא ישנו בגללו, שלא ייפול, שלא יזוז, שלא זה. עכשיו הוא נהיה גדול כמו קרנף. מה הוא צריך לעשות? להגיד להורים, לנשק להם את היד ואת הראש אלף פעם, מיליונים של פעם. ותודה רבה ותודה רבה שגידלת אותנו, אבא. ותודה רבה ותודה רבה, אמא, שגידלת אותנו והאכלת אותנו והשקית אותנו. עכשיו שנהיית גדול, אז מה קורה לקרנף? הוא מתחיל להתנהג לא יפה. שוכח. פתאום מתחצב, דברי איתי, תגיד לי, תעזור אותי, לא רוצה לשמוע. מה? לא, לא רוצה, לא רוצה. לא, לא, אל תגידי לי, לא, אל תגידי לי. איפה כיבוד אביהם, רבותיי? הדור הזה בעוונותינו הרבים, בעוונותינו הרבים, חרג, עבר, חצה את כל הקשרים, את כל הגבולות, במצוות כיבוד אביהם. מצווה כזאת היא יקרה, מצווה כזאת היא חשובה, שהתורה אומרת, כבד את אביך, אביך זה הקדוש ברוך הוא, אמך זה כנסת ישראל, זה השכינה. אדם שלא מכבד את ההורים, לא מכבד את הבורא העולם, את השכינה. שלושה שותפים באדם. אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. אביו ואמו נתנו את הגוף. הבורא העולם הוריד את הנשמה לתוך הגוף. אז יש פה שלושה שותפים באדם, אומרת הגמרא. אבא ואמא נתנו את הגוף, הבורא העולם נתן את הנשמה. ברגע שאתה לא מכבד את ההורים, אתה מפר את השותפות. אתה מפר את השותפות שבורא העולם עם אבא ואמא. אז תעורר. תעורר, לעורר את המוח. לשמוע על הפסוק הזה, כבד את אביך ואת אמך. מי שרוצה שיהיה לו ברכה בחיים. מי שרוצה פה שישים את היד שלו יהיה מבורך. שיכבד קודם כל את ההורים. קודם כל יכבד את האבא שהביא אותו לעולם, ויכבד את האמא שהביאה אותו לעולם. אז הוא יראה את הפרנסה ויראה את הבריאות ויראה את ההצלחה בכל העניינים, גם אם הוא דתי וגם אם הוא לא דתי. אבל אם הוא לא יכבד, אז זה לא טוב. זה לא טוב. והתורה אומרת, כאשר ציווה שבקך, למען יאריכון ימיך, שהכיבוד אביהם מאריך את החיים. אדם שמכבד את ההורים יש לו אריכות ימים יותר חזקה. למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך על האדמה אשר השם נתן לך. גם תדע, בזכות זה שאתה מכבד את ההורים ייטב לך, יהיה לך טוב, התורה אומרת, בכל העניינים. כן רבותיי, היום בעוונותינו הרבים אנחנו רואים ילדים, בחורים צעירים וגם לא צעירים, מתביישים בהורים שלהם, מתביישים ללכת איתם ברחובות, עושים להורים שלהם התקפי לב, השם ישמור, גומרים את ההורים, גומרים אותם, עד שלא הוריד את אבא שלו, את אמא שלו לקבר, הוא לא נרגע, ואוכל את הלב, ולא, תפסת לי ככה, ואתה עשית לי ככה, ואתה רוצה, וכל היום ככה, והאמא מותשת, והאבא מותש, גמרת להם את החיים. גמרתם אותם. מה יצא מזה? לאום הזאת, רבותיי, אדם יעשה תשובה.
יבקש מבורא עולם מחילה וסליחה, פרה. סליחה, מחילה וכפרה, שחילו חיבד את ההורים. ויבוא להורים וינשק להם את היגיד, אבא, חטאתי, עוויתי, פשעתי. אמא, חטאתי, עוויתי, פשעתי, לא חיבדתי. לא תתנהגתי יפה. תמחלו לי. כל עוד ההורים שלכם חיים. תלכו ותנשקו להם את היד. ותבקשו מחילה על כל מה שעשיתם להם. ותסמכו את ההורים האלה שהביאו אתכם לעולם. תסמכו אותם. שהם ירגישו שלא סתם יתעייפו בשביל להביא ילדים לעולם. תנו להם שמחה בלב. שבוע טוב אבא, שבוע טוב אמא, מה שלומכם, איך אתם מרגישים, שיהיה לכם רכה, שיהיה לכם רצחה, שיהיה שואה. ככה מדברים. ככה מדברים, מתקשרים באמצע היום גם שלא חיים עם ההורים. מה שלומך אמא, מה שלומך אבא, תהיו בריאים, תצליחו, שיהיה לכם ישועות. מילה טובה. מילה טובה שווה לאמא, לאבא, כמו מיליונים. שווה הרבה. אני צריך להיזהר כל עוד שיש לאדם הורים, לכבד אותם, להעריך אותם. כי אם אתה לא מכבד אותם, אז אתה לא מכבד את הבורא עולם. אתה מפר את השותפות. הברכה של אמא שלך, שהיא שמחה, שאתה מכבד אותה, הברכה שלה, הברכה של אבא שלך שיברך אותך, היא שווה כמו מיליונים של ברכות של רבנים. מיליונים. למה זה אמא? זה אבא. זה מכל הלב. מכל הנשמה. לכן רבותיי, כל מי ששומע אותנו, גם נשים וגם גברים, גם מבוגרים, גם ילדים, לעולם לא מאוחר. תמיד אפשר לתקן. אבל אפשר לתקן כל עוד הנר דולק. כל עוד ההורים חיים, צריך לשנות את הדברים. לבקש מהם מחילה, להתחיל לכבד אותם, להתחיל להעריך אותם, ובעזרת השם, בזכות המצווה שכיבוד אביהם, ודאי שזה חלק מהגאולה, חלק מהישועה, שתהיה לעם ישראל בזכות המצווה הזאת. יהי רצון שכולם יזכו לכבד את ההורים, כמו שצריך, את האבא ואת האמא, יזכו בישועות וברכות והצלחות, וכן ירצו ומאמן.